חסד, חסד, בוא אליי. הסר נא, עורלת לבבי. שלח אנשים, מלאכים לפניי. רפא נא חולי. תודה רבה לעמותת לבנות ולהיבנות שבאתם כאן לכפר עזה אחרי 7/10 לעזור לנו לארוז כאן את הבתים שנפגעו. אנחנו כאן נמצאים בבסיס שהיה מקום של העובדים שעבדו כאן במשק, ואנחנו נמצאים כאן ומשקמים את המקום, צובעים את הקירות. העמותה וכל המתנדבים שהגיעו עזרו לנו ממש. תודה רבה. תודה רבה. בואו לארץ ישראל דחוף, אנחנו צריכים את כולכם להצטרף לעמותת לבנות ולהיבנות וככה לחזור לארץ ישראל. שוב, אנחנו צריכים אתכם.